אקרא מתוך ספר השירים אלדרלין. קרוב יותר מאשר אל הכיסא העומד כאן ומחכה לי, לא הייתי אל איש מעולם. מה מכיל הכיסא מלבד כיסא? אני רואה איך הצורות הערות באות איתו ואיתי חשבון. שנים בתוך כיתור הטירוף, הקרנטינה האפלה שלי, אני לא עוד שואל עד איכן החומר, מי הלש, למה השריקה. וישנו גם העין שאינו מחזיר מה שהשקענו בו. ואני אומר לעצמי, קח סיכון, צא. בחיפוש אחר הכיסא אתה כבר בדרך אליו. ער, אתה יודע, אל הכיסא תגיע כמו אל בית הילדות הישן, רק אם תרחק ממנו. מאחורי החלון, בקצה החצר, גדר לבנים רכה. ענף תפוח שברירי הנח עליה, הופך בצהריים מנהרה של ודאות המובילה דרומה. הכיסא עדיין לבן, מתפנה לאט מהתנשאותו, לזכור שזמן רץ הוא סוג של צמא. רד מזה, זקן, רד. אלדרלין שלא זז עוד מתחת שמו השקוף דיבר. פעם ישבתי ושמעתי מוזיקה בתוך החושך וחשבתי שלאמיתו של דבר איני יושב ואיני שומע מוזיקה. הוא כבר לא יהיה פנאי להתעסק בזה. אבל חושך כן, ומחשבה כן, גם אם לשווא. וחשבתי שהעיקר הוא לזוז הצידה כדי לתת מקום למה שעדיין לבן. ואפילו שקר, לא קר עוד. עכשיו מה? הסוס כבר מכה בפרסותיו. עכשיו קשה להבין את עובי המסע. אתה קרוב אל מה שביקשת, לעשות משום דבר דבש, כדבר הבודהה, ולשבת כאבן מול ארץ המדבר שלך. הסוס מתרעש, מושך ברסן, חובט חבטה האחרונה בצומת הלילה וחורג מן החלום. בדלת, הכיסא האחרון שעשית, עומד כמו הד, מפל כנף, או כל אורקל. וזה הדבר, והוא ישנו, ואין צורך בהסבר עימי, אלא בגעגועים אל האי.